ואני מתבייש, ואני שמח ששמעתם את הדיון, אני לא יודע מה מותר, השופט אמר שאסור להגיד כלום, אז אני כבר לא יודע מה להגיד ומה לא להגיד. אבל רק אשאל אותך על עצם הקריאה של עורכי הדין שלך לפתוח בחקירה בסיפור תיק החקירה, ולבטל את כולם באישום, אולי כדאי תשאל אותם. אנחנו טענו היום טענות מסוימות בפן המשפטי. כבוד בית המשפט שמע את הטענות שלנו, התייחס בצורה רצינית מאוד. כרגע יש איסור פרסום, וימים יגידו כמה צודק מר צורי, שבעצם הפלילו אותו על לא עוול בכפו. כך הוא טען מהרגע הראשון.